והמשחק הבא נקרא סצנות מכובע ולכל ארבעת המשתתפים. לפני התוכנית הקהל שלנו כתב כל מיני פתקים, כל מיני הצעות למשחקים, שמנו הכל בכובע, וכל בעצם, כל סצנה, כל הצעה תהיה כותרת לסצנה. בואו נראה, אני מקווה שאני אבין את הכתב, מה מדובר פה. 2 סטייקים במנגל. אתה מריח משהו נשרף? דרדסים, הגרסה החרדית. דרדדוס! בוא נלמד גמרא. שמעת? מה? דרדרעי בכלא. אני חושב שצריך להגיד ברכת הגרגומל. כן! אין שום ספק שיש בחברה שלנו הידרדסות. אנחנו הידרדסנו. ביי. הישראלי הראשון על הירח. קסם, זה מקום מגעיל. מה זה? אין פה כלום, אין פה שירותים, אין פה שום דבר. אבל יש פה אחלה חומוס. וואלה. רבי. אמרתי לך, השמש אמרתי לך. בוא נסתכל אחי, אני כותב את השם שלי על כל מערכת השמש. אמא! פתחי את החלון רגע! נחמה, לא מגניב, אבל לא הגיע לי המזוודה. ברור! ג'מילי! היה פה! מה היה אומר היום הרצל על המרפסת? גם אם תרצו, לא בטוח שזה יעזור. אני חולם על דרך להעניש את כל העם היהודי. מדינה. הרצל! מה העניינים? זהו, שאני לא חשבתי על הפלסטינאים. המשחק נראה חפצים.